בשבוע שעבר אני דיברתי על האיסור לאכול מצה בערב פסח. אני אגיד 5 דקות מה שהיה שם. ערב פסח אסור לאכול מצה. זאת הלכה שולחן ערוך. המצה שאתה אוכל בערב לא לאכול אותה בערב פסח. אני הבאתי כמה טעמים שמובעים שם בטעם אחד בגלל שכתוב למשל דוגמה, בערב תאכלו מצות. תאכל בערב, אל תאכל ביום שלפני פסח. טעם שני היה שם שצריך שנרגיש את טעם המצה בערב, תרגיש את הטעם, אם אתה תאכל בערב פסח לא תרגיש את הטעם. יש עוד כמה טעמים שאני לא אחזור עליהם כרגע, למה לא לאכול מצה בערב פסח, אבל כתוב שאסור לאכול מצה בערב פסח. בסדר, זה היה בשבוע שעבר. עכשיו אני רוצה להגיד לכם שראיתי דבר דומה גם כן שאסור לכאורה לעשות אותו בערב פסח או לפני פסח. זה מאוד דומה, ורק התעוררתי לזה השבוע. יהיו, מצווה, יש בפסח, בליל הסדר, כמה מצוות שצריך לקיים. יש שם 2 מצוות שזה מהתורה, ממש מצווה דאורייתא, ויש 2 מצוות מדרבנן, או יתר המצוות מדרבנן. מה מקיימים מהתורה בליל הסדר? א', אכילת מצה זה מהתורה. למה אכילת מצה מהתורה? הרי אין קורבן פסח. כתוב פסוק אחר, בערב תאכלו מצות. בלי קשר לקורבן פסח, גם שאין קורבן פסח, אתה אוכל מצה, כי יש פסוק, בערב תאכלו מצות, אתה אוכל מצה בליל הסדר, זה המצווה. זה מצווה מהתורה. עכשיו, דבר שני, יש גם מצוות אגדה, סיפור יציאת מצרים. כתוב, הגעת למנחה והיום היו לאמור, נכון? תסר, רצה לספר מה זה אגדה. סיפור יציאת מצרים, זה מצווה מהתורה, חייב לספר. יש שם עוד מצוות בליל הסדר, זה רק מדרבנן, למשל, שתיית 4 כוסות. זה לא כתוב בתורה לשתות 4 כוסות, איפה כתוב? זה כבר מדרבנן, אז יש כמה סיבות ל4 כוסות, או שזה 4 גאולות, או 4 מלכויות, כל מיני סיבות אחרות, 4 כוסות. נכון, היום למשל, אכילת מרור בליל הסדר, זה לא מהתורה, אבל יש כתוב בתורה, על מצות ומרורים יאכלו, כי בתורה, מרור הולך עם קורבן פסח ביחד. אבל אם אין קורבן פסח, אז המרור הוא לא מהתורה. אז מרור היום למשל, זה בליל הסדר מדרבנן. שתי מצוות מהתורה, 2 מצוות מדרבנן. זה מה שאני עושה בלתנו. עכשיו אני רוצה לדבר על מצוות האגדה בליל הסדר. יש מצווה כזאת, כן, עוד מעט אני אפתח את המצווה הזאת. מצווה לספר ביציאת מצרים מתי בליל הסדר. פסוק מיוחד. אנחנו נראה אחר כך, הרמב״ם מביא את הפסוק, אבל בפשטות זה הגעת למנחה ביום ההוא לאמור, זה מצווה מהתורה. תגיד לבן שלך, תספר לו את סיפור יציאת מצרים. זה מצווה מהתורה שקיימת היום בליל הסדר, אגדה. טוב, מה שכן, אני רוצה לקשר את זה למה שאמרתי בשבוע שעבר. אמרתי שיש איסור לכל מצה בערב פסח. עכשיו תראו, דבר מפתיע, יש לכאורה איסור להגיד אגדה גם בערב פסח. למה? תרצה, אני יודע, ככה ראיתי, זה דומה מאוד למצה. עכשיו אתה שואל אותי למה, תראה, אני קורא לך עכשיו, הבאתי איתו את הספרים שלי, תראה מכילתא. מכילתא זה מדרשי הלכה, כן? יש מכילתא דרבי שמעאל, מה אומרת המכילתא? תשמע טוב, מה כתוב כאן? כתוב כאן ככה, והגדת למנחה ביום ההוא לאמור, הוא בונה על הפסוק הזה, בוא נשים לב למה, מה שהוא נקרא. הגדת למנחה ביום ההוא לאמור, נכון? אתה צריך לספר לו. עכשיו כתוב ביום ההוא לאמור, באיזה יום אתה צריך לספר? באיזה יום? אז אומר המכילתא, שומע אני מראש חודש, אולי תתחיל לספר ביציאת מצרים כבר בראש חודש ניסן. ביום ההוא, איזה יום? לא כתוב כאן איזה יום. אולי בראש חודש, ניסן, התחילה הגאולה. תתחיל בניסן, ככה הוא שואל. תלמוד לומר, ביום ההוא, זה לא מראש חודש, זה יום מסוים. עכשיו, מה זה ביום ההוא? זה ליל הסדר, הוא חושב ככה. שואל המכילתא, אי ביום ההוא יכול מבעוד יום? אולי סיפור יציאת מצרים, אתה תתחיל לספר לא בלילה, אלא מבעוד יום. אולי זה הכוונה של סיפור יציאת... קורבן פסח. לא, לא קורבן פסח, סיפור. למה, קורבן פסח גם מתחילים ביום... לא, לא אוכלים אותו, אוכלים אותו בלילה. לא, מתחילים לשחוט אותו. בסדר, אבל פה סיפור יציאת מצרים. הוא אומר המכילתא, יכול מבעוד יום, אולי יש מצווה לספר... לא בלילה, עוד לפני שמגיע הלילה, אולי, לך תדע. אומר המכילתא, לא, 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 זה, אל תספר באגדה מבעוד יום. לא. תלמוד לומר, בעבור זה,
כתוב בתורה בהמשך הפסוק, בעבור זה השעה. מה זה בעבור זה? בשעה שיש מצה ומרור מונחים לפניך על שולחנך, אז תספר את האגדה. הוא לומד מהעבור זה, יש לך כאן מונח משהו על השולחן. ואז אתה מספר באגדה. מתי אתה מספר את האגדה? מתי שיש מצה ומרור מונחים לפניך על השולחן. זה הלימוד במכילתא. אז עוד פעם, הוא התחיל, אולי זה מתחיל בראש חודש הסיפור, אולי זה מתחיל מבעוד יום, לא. בעבור זה שמצה ומרור, אז אתה מספר ביציאת מצרים. עד כאן. תראה, מה ש... לעניות דעתי, מה שיוצא מכאן, רגע, אז אם אתה רוצה לספר לפני ליל הסדר, לפי המכילתא אסור לספר, ככה זה יוצא. אתה רוצה לספר ביציאת מצרים, אתה יודע מה, היום, עכשיו, או בערב פסח, ביום, בערב פסח, ביום. הוא אומר לך שלא לעשות את זה, הוא אומר, מתי אתה מספר? שמצה ומרור מונחים לפניך, אז תספר. זה מי שאין לו מצה ומרור, זה גם לא מספר. זה הזמן של מצה ומרור, זה הכוונה. יש לו מצה ומרור. זה עיקר הסיפור. אבל אם אתה רוצה לפני זה, רק רגע, רגע, אתה רוצה לפני לספר. הוא אומר, אני רוצה שעשור. לא, לא. מה לא? איך אתה מבין את זה? יש כאן הבדל בין מצה לסיפור יציאת מצרים. וסיפור יציאת מצרים זה מצווה להרבות. נכון. אין מגבלה. במצא כתוב שהאיסור ביום, באותו יום לפני, בגלל שהטעם של המצא יהיה חדש. כן, אבל סיפור, רגע, אתה לא מסביר לי מה. ולכן, על זה אסור. אתה לא מסביר את הדרשה הזאת. אבל כתוב טעם לאיסור. אבל תראה מה כתוב כאן. בעבור זה, הוא שואל מתי אתה מספר מציאת מצרים? מתי? לא. מתי שיש מצב? רגע, בשביל שבא... לא, נשמע מה שכתוב כאן. רגע, בשביל שבא אמרת שיש ארבע סיבות. נכון, נכון. לא, נכון. לא לך, לא לך. לא, לא, אני אומר לך, תשמע, יעקב, אתה לא רואה את הדרשה הזאת פה. אוקיי, אבל הסיפור הוא להרחיב כמה שאפשר. לא משנה, אבל מתי? עיקר הסיפור... מתי עושים את זה? עיקר הסיפור זה מה שאומרים, בעבור זה. ולא לפני זה. לא, הוא אומר יכול מראש חודש. לפני זה לתת איזשהו טעם לעניין. לא, אני קראתי לך את הדרשה. הוא אומר יכול מראש חודש. הקראתי לך את זה עכשיו. יכול מראש חודש, אולי תתחיל לספר מראש חודש. הוא אומר לא. יכול מבעוד יום, לא. רק בשש מצא ומצא, אז תספר. זה מה שאומר לך. לא, אז הוא אומר, זה אני אומר לך, זה מה שאומר לך, לא כל יום, אתה לא מספר. כל שנה אתה מספר לי. לא נכון, לא מספר כל יום, רק בליל הסדר אתה עושה את זה. אתה לא מספר כל יום יציאת מצרים. אז מה זה כל ימי חייך? לא, זה זכירת יציאת מצרים, אני אדבר על זה עוד מעט. אתה זוכר יציאת מצרים כל יום, אבל סיפור רק בליל הסדר. אתה לא עושה את זה כל השנה. רגע, סליחה, הכל האז ישיר, זה לא מספר לא, מסיעת מצרים. לא, אתה לא עושה את זה, לא, זה לא יצאת. מה זה האז ישיר, משה? זה לא סיפור יציאת מצרים, זה סיפור על נס סקירת ים סוף, לא יצאת מצרים. כן, יציאת... אבל למה, מה יש שם ב... כי היה נס, אתה מודה על הנס, אתה מודה על הנס. נכון. זה לא סיפור יציאת מצרים, אתה טועה, הגעת לבנך, זה רק דין ביום ההוא, אז אתה לוקח את הבן שלך, צריך להושיב אותו ולספר מציאת מצרים. זה שאתה עושה כל השנה, זה לא מצווה שניגעת למצרים. מה אני מספר מציאת מצרים? כל הסיפור, אבל כל ההגדה. מה אני מספר? כל ההגדה. אז מה הסיפור? עבדים היינו, הכל מה שיש שם. זה ההגדה. זה הגעת למלחה. כל ההגדה זה סיפור מציאת מצרים. מה שאתה עושה כל השנה, זה לא עם הבנים. אתה מספר שהיה בסדר. הסיפור זה רק בליל הסדר. עוד מעט אני אדבר על זה יותר. עכשיו, מה שזוכרים מציאת מצרים, זה נכון, אתה צריך לזכור את זה כל השנה. אתה אומר את זה גם בגדה, למען תזכור, אבל סיפור, תכף אני אעריך בזה בהבדל בין סיפור לסחירה סתם. אבל אני רוצה להגיד לך, כאן יוצא כאילו, זה מאוד מאוד דומה למצא. כמו שאמרתי במצא, אל תאכל מצא בערב פסח, הוא אומר לך כאן, אל תספר לי לפני שמצא ומרור מונחים לפניך. אתה הולך להסביר לי מה זה מגעת למנחה, זה המכילתא הזאת. מה זה מגעת למנחה? בשעה שמצא ומרור מונחים לפניך, אז תגיד לבן שלך. אבל לא לפני זה. עד כאן, ככה יוצא מה מכילתא, נכון? אין, אסור לספר לפני זה. אמרתי, זה דומה קצת לעניין של איסור אכילת מצה בערב פסח. עכשיו תשמעו דבר מעניין. אני חשבתי, טוב, אתה יודע מה, אני אומר לך דרשה יפה כאן, כן? זה, תראה, זה יורד להלכה, מחלוקת פתאום בהלכה, תראה, בדבר מאוד מעניין, זה יקרה בשבוע הבא. שבת הבאה זה שבת הגדול, לא השבת הזאת, נכון? נדמה לי שזה שבת הגדול. שבת אחרי זה. שבת אחרי זה זה שבת הגדול. פרשת צו זה בסדר, יש לך ויקל פקודי, יש ויקרא, צו זה שבת הגדול. טוב, עכשיו תשמע, אני פותח לך הלכה, תראה מה פתאום מחלוקת.
ואתה תראה שהמחלוקת בהלכה פתאום היא תלויה במה שאני אומר לכם עכשיו, את המחילתא הזאת. תראה, אני לא יודע אם אתם נוהגים ככה, בטח תיזכר בסבא שלך, בסבתא, כן, כן נהגו את המנהגת. תראה מה כתוב כאן. אני קורא לך סעיף קטן ברמה. סעיף קטן. מה? אז לא הכרת, אולי אבא נהג ככה, אולי במשפחה נהגו מה שכתוב, כי אתה תראה למה אני אתכוון. תשמע, אני אקרא לך הלכה סיף תף, סימן תף למד הלכות פסח. מה הדבר מעניין? הוא כותב ככה, שים לב. שבת שלפני הפסח, קוראים אותו שבת הגדול. בסדר, אתה יודע, זה עוד שבועיים. שבת שלפני פסח, זה נקרא שבת הגדול. למה? יש כמה סיבות, למה זה שבת הגדול? למה אתה המצאת של שבת הגדול? מה גדול בשבת הזה? אתה אוכל שונט יותר? מה אתה עושה בשבת הזה? לא, גדול בנורא. הוא אומר כאן לשולחן ערוך, מפני הנס שנעשה בו. הנס שנעשה בו, הטור מסביר אותו, את השולחן ערוך, איזה נס נעשה? כתוב בתורה שהם לקחו את קורבן הפסח 4 ימים לפני פסח. ולקחו את קורבן הפסח, זה היה בשבת. לפי המסורת שלנו, זה היה בשבת. מה הם עשו? שקשרו את הקורבן הזה בבית שלהם, הכינו אותו 4 ימים. המצרים, זה היה האליל שלהם, הבעלי חיים האלה, כמו ההודים, הפרות קדושות אצלם, זה האליל של המצרים. המצרים ראו את עם ישראל לוקח את האליל שלהם, מכין אותו, לשחוט אותו, והם לא יכולים לעשות כלום, שתקו. זה הנס. איך יכול להיות שהם לא עשו להם כלום? עם ישראל לקח את פתר, מה אתה עושה? אני לוקח את זה, אני אשחוט אותו עוד 4 ימים, את מה את האליל שלהם? זה הנס גדול. זה קרה בשבת, לכן אומר השולחן ערוך, נקרא שבת הגדול בגלל הדבר הזה. בסדר, גם המקרא אומר. עכשיו תראה טוב, את הרמה. לזה התכוונתי. המנהג, אומר הרמה עכשיו, המנהג לומר במנחה האגדה, במנחה של שבת הגדול, אתה מכיר את המנהג הזה? אומרים את האגדה, מתחילת עבדים היינו, עד לכפר על כל עוונותינו. אתה תראה את זה גם בגדול של פסח. עד כאן אומרים בשבת הגדול. שמת לב לזה פעם? לא עשיתי זה הפעם. אבל שמת לב שכתוב ככה, כתוב בסידורים או באגדות ככה, עד כאן אומרים בשבת הגדול, מה אתה אומר בשבת הגדול? לא עשיתי הפעם, אני שמעתי אבל. אצלנו כן עשו, אצלנו אמרו את זה. יעקב, אתם אמרתם את זה. אמרתם עבדים היינו בשבת הגדול במנחה, כן, אתה רואה. ויש כאן, כתוב עד כאן אומרים בשבת הגדול, נכון? נכון, בסדר, זה אומר הרמה, זה המנהג, שים לב, זה המנהג, כותב הרמה. מה הגרה? עכשיו תשיב טוב, הגרה וגם היעבץ, אני אומר לכם את השמות שלכם. אתה אומר בשבת הגדול, עבדים היינו? זה סותר את המחילתא שקראתי לך עכשיו. הרי מה קראתי לך עכשיו? זה, הגרה גם חולק על הרמה, אומר מה זה? אתה הולך לספר עבדים היינו בשבת הגדול לפני פסח? כך כתוב כאן, נכון? הרי מה אומר המחילתא? הדרשה של המחילתא, מה אמרה שם? מתי מקיימים מצוות הגעת למנחה ביום ההוא לאמור? מתי מקיימים את זה? בליל הסדר, ולא לפני זה, הוא אומר לך, בשום אופן לא לפני זה, לא בראש חודש ולא מבעוד יום. אז איך יכול להיות שאתה אומר פה שבת הגדול, אתה פתאום פוסק לי שלהגיד את ה... הוא אומר, לא להגיד, לא להגיד את זה. שיטת הגרא, רגע, רגע. אתה רואה פתאום מחלוקת בין הגרא לרמה? אני רק אומר, הגרא למד כמו המחילתא, איך שאנחנו הבנו את זה. שהמחילתא מקפידה לא להקדים את הסיפור הזה בשום אופן. לכן אומר, הוא לא מבין למה הרמ"א פסק שכן מקדימים את העניין של שבת הגדול. לא מבין את זה בכלל. זה לא ככה. אני רק הראיתי לכם איך הרעיון הזה פתאום מתגלגל לך כאן, איזה יורד לך בהלכה. מחלוקת הזאת, זה המחלוקת בדרשה של המחילתא. טוב, זה נקודה אחת. אז יוצאים עוד שתי נקודות כאן, היות והוא כבר הזכיר כאן, יכול בראש חודש, הייתי חושב אולי בראש חודש להתחיל, נכון וכו'. קודם כל, אני אומר את זה ברעיון, מה מתחבא כאן? תגיד לי, אתה מתחיל לקרוא את פרשת הפסח, זה פרק י"ב בספר שמות, כל הפסח שם מופיע. איך הוא מתחיל שם? החודש, גם היום מברכים את החודש, השבת. הוא מתחיל ככה, החודש הזה לכם ראש חודשים, נכון? פרק י"ב, ככה מתחיל החודש. ואז כל הפסח שם, תקחו קורבן פסח, וכל דיני פסח, ולא לאכול חמץ, ולא לשבור עצם, מופיע בפרק הזה. זה מתחיל עם החודש הזה לכם, ראש חודשים. עכשיו, מה פתאום זה מתחיל פה עם החודש הזה לכם? מה זה קשור לפסח בכלל? מה החודש או קידוש החודש קשור לפסח? היית צריכים להתחיל עם הקורבן... תתחיל עם פסח ישר, נכון? עם דיני פסח. אתה לא מתחיל ככה את הפרשה הזאת, אתה מתחיל עם החודש הזה לכם, ואתה יורד להלכות פסח. מה הקשר בכלל בין החודש הזה לכם לעניין של פסח? בכלל לא קשור, אתה נכנסת פה איזה פסוק, החודש הזה לכם, מה זה קשור?
באמת הרעיון שמתחבאים בתוך העסק הזה. מה הקשר? הקשר הוא פשוט. תראה, בוא תחשוב איתי ביחד. מה ההבדל בין עבד לבין חורים? מה ההבדל ביניהם? הבדל גדול. לא, בסדר, לא, תשמע. רגע, אתה אומר בסדר, נכון? אין לו רכוש. אין לו זמן, שים לב. זהו, שים לב, אתה אומר בסדר. מה ההבדל בין עבד לבין חורים? עבד אין לו זמן. האדון קובע לה, הוא לא יכול להחליט מה לעשות מה שהוא רוצה בזמן שלו, לא יכול. אין זמן לעבד, למה? האדון מחליט בשבילו. אתה תעשה מה שהאדון יגיד לך. אין זמן, נכון? לעומת זאת, בן חורים, יש לו זמן. מה זה בן חורים? מה זה אתה אומר? אני מגיע לי זכויות. אתה תעשה מה שאתה רוצה. בזמן שאתה רוצה, הזמן בידך. זהו. זה ההבדל בין עבד לבין חורים. אין זמן. בסדר? עכשיו אתה מבין לבד שהקידוש החודש, הרי מה זה קידוש החודש? שהקידוש ברוך הוא אומר, אתם תקבעו את הזמנים. אתם תקדשו את הירח, ולפי זה יקבעו המועדים, נכון? הזמן אני נותן לכם. הזמן הזה של המועדים, תעשו אותו לפי הקידוש החודש. ואת הזמן ניתן לך, הזמן ניתן לך, אחרות. המועדים כמו חלק המצווה. נכון, החירות ניתנה לך. אתה מבין מה הקשר כבר בין חירות לקידוש החודש? זמן זה חירות, זה החירות, גמרנו, נכון? עכשיו תראה, לכן זה מופיע בתחילת דיני פסח, הוא מתחיל עם חירות. החודש הזה לכן, נכון? עכשיו שים לב. הדבר הזה, זה גם מופיע, לא שמים לב את זה. גם בעניין של מצה וחמץ, זה אותו דבר. מה ההבדל בין מצה לחמץ, אתה יודע? מה מצה ומה חמץ? אתה יודע, שם מים בקמח. אם אתה פחות מ-18 דקות זה יצא מצה, 19-20 דקות זה כבר חמץ. מה שקובע שם זה הזמן. חמץ לוקח לו יותר זמן עם המים, ואז הוא מכניס. מצה זה פחות זמן. מצה, אין זמן, פחות זמן, זה נקרא מצה. נכון? זה הדבר בין חמץ למצה. מצה זה פחות זמן, חמץ יש יותר זמן, אז הוא מתנפח. גם הזמן פתאום תלוי במצה וחמץ, בסדר. עכשיו תראה דבר מעניין, אנחנו בעזרת השם עוד שבועיים, ומעלה, נפתח את ההגדה, כל אחד פותח את ההגדה ככה, כל אחד, כל המסכים, בדקתי. הלחמה עניה, יחלו אבותינו במצרים. ככה אתה תגיד בהגדה, נכון? הלחמה עניה, זה הלחם העוני, שאכלו אבותינו במצרים. יש לי שאלה אליכם, תגיד לי, אכלו מצות במצרים? כן. כן, מתי אכלו מצות? מתי שיצאו ממצרים? לא, יש שם מה כתוב בתורה? איך נוצרו המצות? כי לא הספיקו לצאת ולאפות, אז לא הצליחו לאפות לחמים. ביציאה, גירשו אותם. הם גורשו ממצרים, כתוב את זה בתורה, נכון? לא הספיקו לאפות, לכן אכלו מצות. אבל במצרים עצמה אכלו מצות, מה פתאום? מה פתאום? אתה אומר בהגדה, הלחמה עניה, דיאכלו אבותינו במצרים. מה פתאום במצרים אכלו מצות? ביציאה ממצרים אכלו מצות. לא במצרים עצמה שהיו במצרים. ככה שואל השאלה, הגדה של השאלה, הוא שואל את השאלה הזאת, לא רק השאלה, עוד הרבה שואלים את השאלה הזאת. מה אתה אומר לי, הלחמה עניה, דיאכלו אבותינו במצרים, לא אכלו את זה במצרים. אומר השאלה, אתה יודע מה? גם במצרים הם אכלו רק מצות. למה? כיוון שהמצרים שיבדו אותם, הוא מסביר את זה ככה, שיבדו אותם, לא נתנו להם זמן לאפות. לא נתנו להם זמן לאפות. עבדו על הראש שלהם, אפילו לא נתנו להם זמן לאפות. אתם תאכלו מצות. בפור שאתם תאכלו מצות, אין זמן. אתם משובדים לגמרי. נבין, אם אתם משובדים לגמרי, אז עניין, אין פה זמן. אז אתה אומר, הם אוכלים מצות. שיבוד לגמרי. תבין, אז מבין אתה אומר, הלחמה עניה, דיאכלו אבותינו במצרים, נכון? נכון? כי לא היה זמן, אז אתה פתאום רואה איך זה קשור לזמן, גם ה... לכן, המצה, יש שני סוגי מצות כאן עכשיו, יש מצות שאוכלו במצרים, כי לא היה להם זמן, המצרים לא נתנו להם, יש מצות שהם ברחו ממצרים, בגלל שהם ברחו כבר לא הספיקו לאיפה, יש מצות של שיבוד, זה המצות הראשונות, יש מצות של גאולה, שבגאולה גם היו מצות. אחד רוצה להגיד שכאן להפך, המצות האלה נהפכו, זה כמו הפכתי אבלם לססון. אותם מצות שהיו מסמלים את השיבוד, פתאום בגאולה הם גם כן פועלים. גם בגאולה פתאום אין להם זמן, אבל זה כבר גאולה. הפכתי אבלם לססון, ככה היה שם במצרים. המצות האלה נהפכו למצות של גאולה, אותו כוח של שיבוד נהפך לגאולה. טוב, תמיד. זהו, אז אתה רואה לבד שגם הזמן והחירות, הכל אני מנסה להסביר לכם, תלוי אחד בשני. אני אגיד לו דבר אחרון בנושא הזה, תגיד לי. אז למה, אז מה עכשיו לגבי סוכות?
זה אמרתי בשבוע שעבר, יש כמה טעמים לזה. א', כתוב בערב תאכלו מצות. ב', צריך שנרגיש את טעם המצה. אמרתי, ואם אתה תאכל בערב, אני אמרתי את זה בשבוע שעבר, על זה דיברתי בשבוע שעבר, למה לא אוכלים מצות בערב פסח? אני רק הוספתי כך שגם ההגדה בערב פסח זה בעיה, אם לא מכילת. זה מה שהוספתי לך עכשיו. עכשיו הסברתי, מה הבדל מצה חמץ, מה זה מצה, הלך מענה בסדר. אני אגיד לו דבר אחרון מעניין, תגיד לי, מחר מברכים את החודש. בשבת אני מתכוון, נכון? אתה אומר בברכת החודש, מי שעשה ניסים לאבותינו וגאל אותם בעבדות לחירות, הוא יגאלנו בקרוב, נכון? תגיד לי, מה זה קשור בכלל לקידוש החודש? מה הקטע הזה עושה שם? מה אתה אומר בתפילה? כולם אומרים, מי שעשה ניסים לאבותינו, החזן עם הספר תורה, הוא יגאל אותנו. מה זה עושה? אתה מקדש את החודש, אתה מברך את החודש. מה אתה מדבר לי פה פתאום על הגאולה? מה אתה עושה? מה זה עושה בראש חודש? מה אתה אומר את זה בראש חודש? יש לך הסבר? מה זה עושה שם בתפילה? אתה יודע מה? לפי מה שאני מסביר זה יהיה מובן. חביבי, אתה אומר שראש חודש או חודש זה סימן לחירות. החודש זה סימן לחירות, נכון? קידוש החודש, כל העניין האחר, קידוש החודש, זה סימן לחירות. אז אתה אומר את זה בתפילה של קידוש החודש. יש עשר סימן לאבותינו, אחרת מה אתה עושה את זה? למה אתה אומר את זה בתפילה? למה? בגלל שכל העניין של קידוש החודש זה עניין של חירות, ואתה עכשיו מקדש את החודש, אז מי שעשה סיים יותנו, יגאל אותם, תעשה אותם בני חומים. אתה מבקש על הגאולה פתאום כאן. בראש חודש אתה מבקש על הגאולה. מה הקשר? מסבירה את הקשר. כל הקידוש החודש זה עניין של חירות, אז גם בתפילה זה מופיע לך כאן. עכשיו תבין בשבת, תכוון במי שעשה ניסים, למה אומרים את זה בכלל? בגלל שזה עניין של חירות. עוד פעם, לא הבנתי את הפועל. שאלתי שאלה, למה אתה אומר מי שעשה ניסים בשבת? למה אתה אומר? מה זה שייך לקידוש החודש בכלל? מי שעשה ניסים לאבותינו, הקטע הזה, מה זה שייך? אז אני עונה לך עכשיו, הסברנו שכל החודש, כל קידוש החודש זה מראה על חירות. חודש, תבין, החודש זה נתנו את הזמן לבני ישראל לקבוע את המועדים. זמן שנותנים לך, אתה בן חורין. הרי מה ההבדל בין עבד? אמרתי את זה קודם. הזמן, זה ההבדל בין בן חורין לעבד. ברגע שנותנים לך את הזמן, כמו שעושים אותך בן חורין, החודש הזה לכם, אתם קובעים את הזמנים עכשיו, נכון? זה התורה אומרת. אז אתה בן חורין. אז כל העניין של קידוש החודש זה עניין של בן חורין. לכן אתה אומר את התפילה הזאת, בתפילה של קידוש החודש. מה זה קשור למי שעשה ניסים? למה אתה אומר את זה שם, מקדש את החודש? מה קשור לחירות? כי זה חירות. אתה שם אומר תפילה על קידוש החודש. החודש הזה יהיה ביום זה וזה וזה. אתה מתפלל על קידוש החודש, נכון? מי שעשה ניסים לאבותינו. נכון, וגאל אותה, הוא יגאל אותך. הוא יביא חירות, יביא לך גאולה. גאולה זה חירות. גאולה זה חירות, אתה מבקש שתבוא גאולה, תבוא חירות. אני רק אומר לך, מה זה עושה בתפילה של קידוש החודש בכלל? זמן זה חירות. אתה מכריז על מה זה עושה לך? אז אני אומר לך, כל החודש הזה זה עניין של חירות. לכן אתה מכניס גם תפילה מיוחדת על חירות בתפילה של שבת. בסדר? זהו, גמרנו. זה היה הקטע אחד שרציתי להגיד בעניין הזה. עכשיו אני אמשיך גם בעניין של סיפור יציאת מצרים. התחלתי את זה בשבוע שעבר, כן, סיפור יציאת מצרים. עכשיו נמשיך כמה חלקים בנושא הזה. עכשיו נעבור לליל הסדר, טוב? מה כתוב בליל הסדר? בואו נראה, אני רוצה להגיד את קושייה לרמב״ם, לנסות להסביר אותה. תראה, הרמב״ם נמצא בפרק שביעי מלכות חמץ ומצה הלכה עלי. פרק שביעי מלכות חמץ ומצה הלכה עלי. עכשיו שים לב מה כותב הרמב״ם. אני אשאר פה איזה קושייה, נעשה להסביר את הקושייה הזאת. כתוב ככה, תראה, לדעת הרמב״ם, מצוות עשה של תורה, נקדמתי ואמרתי, זה מצוות עשה מהתורה, מה? לספר בניסים ונפלאות שנעשו לאבותינו בליל 15 בניסן. כן? מצוות עשה של תורה, מה? לספר ניסים נפלאות שנעשו לאבותינו בלילה הזה, בסדר? זה הרמב״ם. שנאמר... בליל 14? בליל 15. זה ליל 15 כבר. ליל 15 זה 14 בלילה. זה נקרא ליל 15 כבר, אם אחת זה 15. 14 בלילה, אתה מספר את יציאת מצרים, אז הוא אומר, מצוות עשה לספר שנאמר, הרמב״ם מביא את הפסוק הזה, זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים. בסדר, הוא מביא את הפסוק, יש שואלים על הרמב״ם, למה הרמב״ם לא הביא כאן את הפסוק, והגעת למנחה ביום ההוא לאמור. זה יותר משמע מהפסוק של הגר, הרמב״ם מביא פסוק אחר, זכור את היום אשר
יצאתם ממצרים, נכון? תזכור את היום הזה, בסדר? לכן אתה צריך לזכור את היום הזה בליל הסדר, אבל תראה תוספת, שלא הבנתי את התוספת הזאת בשום אופן. אומר הרמב״ם, כתוב זכור את היום הזה, אשר יצאתם ממצרים, כמו שנאמר זכור את יום השבת. מה זה? מה קשור יצאת מצרים לשבת? אני שואל אתכם עכשיו שאלה, לא הבנתי את ההמשך של הרמב״ם. הוא רוצה להגיד לך מצווה לספר ביציאת מצרים, כתוב זכור את היום הזה, בסדר? אומר רב, כמו, מביא דוגמה, כמו שנאמר, זכור את יום השבת. מה אתה רוצה מיום שבת, תגיד לי? מה אתה רוצה משבת עכשיו? אני מדבר איתך על יציאת מצרים, על סיפור יציאת מצרים. מביא לך את הפסוק. מה אתה מביא לי את הפסוק? שהפסוק הזה דומה, כמו זכור את יום השבת. מה אתה רוצה משבת אבל? מה זה קשור ליציאת מצרים? הגיע אחד עם השיחות. אני חושב מה שאמרת מקודם, נכון שראשי חודשים, שהתחיל העניין שלקחו את הלי של פרעה, של מצרים, זה התחיל ביום השבת, אולי את ההכנה. לא, הם לקחו את הכנס. זה היה יום שבת, זה ההכנה. אני שואל שאלה, למה הרמב״ם מביא, כמו שנאמר, נכון, לקחו את הכנס, אמרתי את זה. אבל לא צריך להביא את הפסוק, תגיד לי, הוא צריך להביא לי שבת לתור ראייה למצרים. מה, בשביל מה? כמו שאתה זוכה שבת. מה, למה? אבל מה זה, כמו ש... אני אעזוב אותי עם שבת, בשביל מה אתה מכניס את זה לפה בכלל? בשביל מה אתה מכניס לי זכור את יום השבת, בצמוד לפסוק זכור את היום הזה? מה זה מוסיף לך זכירת שבת ליציאת מצרים? מה זה מוסיף בכלל? זהו. זה אני שואל, על זה אני הולך לענות. מה הוא רוצה משבת? הוא אומר, זכור את היום הזה אשר יצא מצרים, כמו שנאמר זכור את יום השבת. מה אתה רוצה משבת? מה הקשר בין שבת ליציאת מצרים בכלל? זו השאלה. טוב. עכשיו אני הולך לנסות, ובוא נבין מה זה הסיפור יציאת מצרים הזה, שבכלל... תראה, בשבוע שעבר אני הבאתי את השאלה של המנחת חינוך. שאלה. הוא שואל שאלה יסודית כאן, גם אמרתי קצת את התירוץ, אני רק אחזור על זה כדי להבין מה קורה כאן. תראה, אמרנו שיש מצווה, יש מצווה, אני אסגור את המסגן. תפתח קצת חלון, קצת. תראה, אני הולך להסביר עוד פעם מה העניין הזה שהרמב״ם הכניס לי פה זכרות, כמו שנאמר זכרות יום השבת. מה אתה רוצה משבת? אתה מדבר איתי על זכירת יציאת מצרים כרגע. בשבוע שעבר אני אמרתי, המנחת חינוך שואל שאלה יסודית. תגיד לי, אתה אומר את זה בהגדה של פסח. בן זונה אומר שם, נדמה לי בהגדה של פסח. מצווה להזכיר יציאת מצרים כל השנה, ביום ובלילה, כל השנה. אגב, זו הסיבה שאתה קורא במעריב פרשת ציצית. למה אתה קורא בלילה פרשת ציצית במעריב? הרי ציצית פתור בלילה בכלל. בשביל מה אתה במעריב קורא לי את פרשת ציצית? מה זה אומר לך? הרי הלילה, בלילה לא חייבים בציצית, עונה הגמרא, בגלל שבפרשה הזאת מוזכר יציאת מצרים. כתוב למען, תזכרו את כל... אני אשר יושבת איתכם ארץ מצרים, זה כתוב פרשת ציצית. בגלל זה יש מצווה לזכור יציאת מצרים כל יום, אתה קורא בלילה פרשת ציצית, זו הסיבה, הסיבה של הגמרא. למה קוראים פרשת ציצית? בגלל יציאת מצרים. אז מה אם כן? מצווה להזכיר יציאת מצרים כל השנה. אז מה יש לי בליל הסדר? פתאום עוד מצווה לספר ביציאת מצרים? ככה שואל המנחת חינוך, הרי אתה מצווה כל השנה לזכור יציאת מצרים. מה פתאום בא הרמב"ם ואומר שמצווה מיוחדת בליל הסדר לספר ביציאת מצרים? כל השנה אתה זוכר יציאת מצרים. ככה שואל המנחת חינוך. ואז עונים על זה, על השאלה הזאת, יש הבדל, וזה הדבר היסודי כאן, יש הבדל גדול ביותר בין סיפור לבין זכירה. אתה יודע, סיפור, אני הבנתי את זה ככה, סיפור זה דיבור, תוציא את זה בפה, תדבר, זה נקרא סיפור. זכירה, כשאני מדבר על זכירה, זה משהו בראש, בלב.
אתה אומר לזכור. מה זה? תזכור, איך אתה זוכר? נכון שאתה זוכר לפעמים אתה מדבר, אבל זכירה העיקרה זה בלב, זה מתחיל מהלב. אתה נזכר, תזכר מה ש... סיפור זה לא ככה, לב לא יעזור בסיפור. סיפור, קח את הבן שלך, תתחיל לדבר איתו. אם לא תדבר איתו, לא קיימת סיפור. לא קיימת, הגעת לבנך. אין דבר כזה בלב להגיד לבנך, אין דבר כזה. זכירה יש בלב. זכירה יש בלב. זכירה יש בלב. נכון, במילים אחרות, מה שאומר הרב, כמו שזכור את אשר עשה לך עמלק, מספיק בלב. מה שגרם לך, זאת אומרת שזכור, זה חשבון נפש. נכון, נכון, נכון. עכשיו, נכון שזכור בלב, אנחנו גם אומרים, אתה קורא פרשת זכור, אבל שם העיקר זה בלב, האמירה היא לעורר את הלב שלך, זה בפסח זה לא רק לעורר את הלב, יש דין של אמירה, לא יעזור כלום. תפתח את הפה ותדבר, אתה שומע, לא תדבר, תשב בליל הסדר עם המנים שלך, ואתה לא מדבר. לא קיימת, אפילו תחשוב כל הלילה יציאת מצרים, כל הלילה תחשוב, שום דבר לא קיימת, אתה צריך לדבר. זה דבר אחד, הסיפור צריך לדבר בהם. בית, סיפור, ככה מסבירים האחרונים כאן, סיפור, יש איזה מבנה של סיפור, בגמרא תמיד סיפור, זה מתחיל בשבח, מתחיל בגנאי וגומר בשבח. ככה זה סיפור יציאת מצרים, נכון? וסיפור זה דרך שאלות ותשובות. ככה התורה רוצה בליל הסדר. והיה כי שלחה בנך מחר לבוא מה זאת, זה חייב להיות בצורה של שאלות ותשובות. לכן בליל הסדר שואלים מה נשתנה, אתה רואה, זה חלק מהגדה, למה זה מתחילים שאלות? הוא שואל, כתוב שמי שאין לו בנים, אין לו אישה, אז מה יעשה? ישאל את עצמו, כתוב ככה. שלא ידלק על מה נשתנה. אתה יושב בסדר לבד. תגיד מה נשתנה, כי זה חייב, הסיפור חייב להתחיל בצורה שיש... זה רק בליל הסדר, זה לא כל השנה. עוד פעם, דיבור, הדין של דיבור, סיפור ושאלות ותשובות, זה דין מיוחד בליל הסדר. כל השנה מצווה לזכור באמת, אבל הזכירה היא בעיקר בראש. נכון? הזכירה היא בראש. אבל בליל הסדר זה לא עניין של תיזכר בראש, זה עניין שאתה חייב לפתוח את הפה ולדבר. תבין? לא רק. זה ליל הסדר. אז אתה מבין, יש הבדל, מה מלכת חנושה? מה הבדל? לחיות את זה. איך? לחיות את זה, נכון. לחיות את זה. הרב אומר, חייב אדם להראות לעצמו, כאילו יוצא ממצרים, או להראות לעצמו, אתה חייב לחיות, אתה צודק אלף חוץ, חייב להחיות את הציבור של יציאת מצרים. תבין, חייב להחיות, חי בעצמו. אתה רואה, זה ההבדל, זה ההבדל לפי המלכת חינוך בין העניין של סיפור לעניין של זכירה באלמה. אתה רק זוכר, בסדר, זה מקובל עליכם. זהו. עכשיו, אני הולך לפנח פה את הרמב״ם. שאלתי על הרמב״ם, למה הרמב״ם מביא את העניין של שבת? כמו שנאמר, זכור את יום השבת. מה אתה רוצה משבת? אתה יודע מה, עכשיו אני אראה לך מה הוא רוצה משבת. תראה, אני חיפשתי... מה לומדים בשבת מהפסוק זכור את יום השבת? מה לומדים? אתה יודע מה לומדים? מצוות קידוש. למה אתה עושה קידוש בשבת? מאיפה אתה לומד לעשות קידוש בשבת? איפה זה כתוב בתורה? זכור את יום השבת. עכשיו אני אראה לך את הרמב״ם. אני לא ממציא את זה מעצמי. אני כאשר פותח לך רמב״ם, תכף תראה. אני רוצה לראות לכם את זה ברמב״ם, מילה במילה, בהלכות שבת עכשיו. הנה הרמב״ם, שים לב, בהלכות שבת, פרק כ"ט זה עכשיו. אני קופץ מהלכות חמץ ומצה, מהלכות סיפור יציאת מצרים, אני קופץ להלכות שבת. עכשיו תשמע, מה כתוב ברמב״ם? מצווה תעשה, שים לב, מן התורה, לקדש את יום השבת בדברים. שים לב טוב טוב. הוא מביא את שנאמר, הנה תראה, זכור את יום השבת לקדשו. שמעת? עוד פעם. למה אתה עושה קידוש בשבת? חשבת על זה? מאיפה אתה לומד את זה? מי זכור את יום השבת לקדשו? אומר הרמב״ם, מצוות עשה, מה, איך אתה זוכר? אומר הרמב״ם, כלומר, זכרו זכירת שבח וקידוש. עכשיו, הרמב״ם בספר המצוות מסביר את זה עוד יותר, הוא כותב ככה, מה זה מצוות קידוש בשבת? שציוונו לקדש את השבת ולומר דברים בכניסתו וביציאתו. שמעת לומר דברים. בשבת קידוש זה להגיד דברים בכניסת השבת, וביציאת השבת, הדברים, אתה שם לב, אתה לא יכול לעשות קידוש בשבת ולסתום את הפה. אתה תבוא בשבת, אתה יודע, אתה עושה קידוש, קח את היין, תשתה יין, תתחיל לחשוב על, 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 על שבת, על בריאת, לא, לא יצאת את החובת קידוש, לא דיברת, לא יצאת. זה מה שהרמב״ם אומר כאן על קידוש, אותו דבר. לכן מוסיפים את כל הפסוקים. לא, לכן אני קישרתי את זה לפסח, אני התבטתי להגיד, ובפסח זה אותו דבר, תראה מה כתוב כאן.
ציוונו לקדש את השבת ולומר דברים בכניסתו וביציאתו. איך אתה עושה קידוש בשבת? דיבור. דיבור, זה הרמב״ם עכשיו, בלכות שבת אני קורא עכשיו. אתה צריך לדבר, אתה אומר יום השישי, או אתה אומר אחרי זה, אחרי ברוי פרי הגפן, אתה אומר את ה... תבין, ציוונו לדבר לדיבור, לא דיבור, לא יצאת ידי חובת קידוש. אנשים חושבים שהעיקר בקידוש זה שקיעת היין, טעות חמורה. אתה יודע מה אומר החינוך? אתה תשאל אנשים, מה העיקר? העיקר שותים את היין. מה פתאום שותים את היין? אתה יודע, לשתות את היין זה בכלל לא, לא מצווה מהתורה. תראה, אנשים חושבים שקידוש זה, זה אני שותה יין בשבת. זה לא נכון. אתה שותה יין, אבל לא היין זה הקידוש. ככה חשבנו כל הזמן, יין, שותה יין, זה הקידוש, לא, זה לא הקידוש. אומר החינוך, למה שותים יין בשבת? אתה יודע למה? הוא כותב ככה, כיוון שהיין מעורר, זה קצת מעורר אותך, אבל זה מעורר אותך לחשוב בענייני השבת. המטרה של היין זה רק לעורר אותך, איך להתעורר, מה, להגיד דברים בענייני שבת. תראה, ציוונו, כמו שאומר הרמב״ם, לקדש השבת, לומר דברים בכניסייתו ומציאתו. זה שאתה עובר שם, אתה יום השישי, אתה מתאר בריאת העולם, כל העסק שם, תגיד את זה, היין יורה אותך, תבין, להגיד את הדברים, וגם אחרי זה אתה תגיד, אתה מתעורר יותר. אבל אתה שוצא את היין אחר כך. אבל אתה ממשיך להגיד את הברכה, אשר בחרנו כל העם ורומנו. אבל אתה אומר את הברכה, מה אתה אומר אחר כך? אבל אחרי זה אתה שותה את היין. לא, אתה שותה את היין ואחרי זה ממשיך. מה אתה ממשיך אחרי היין? אתה עושה כי אני שותה בסוף. אתה צריך להגיד את הפסוקים. נכון, אתה שותה בסוף. לא, זה יין פותח. אחרי שאמרת, זה יין פותח. בדיוק. הכוונה, קידוש על יין עושים בגלל סיבה אחרת. כשאתה שותה יין... אתה יותר מתעורר לחשוב על מה שאמרת. כן, נכון. לא, אבל קידוש זה משהו אחר. קידוש זה אמירה. הקידוש זה הדברים שאתה אומר. אתה שותה יין, שאחרי זה תתחיל להתעורר יותר, תחשוב על מה שאמרת. ככה אומר החינוך. לא, עובר למייסה. למייסה, לא שתיית היין זה הקידוש, זה לא קידוש. נכון, גם הנחלות. לא שתיית היין, נכון, זה לא, לא שתיית היין זה קידוש. קידוש? קידוש הוא הברכה. האמירה שאתה אומר שם, זה הקידוש. הפסוקים זה הקידוש. הברכה, עובדה. הברכה על היין. בשביל מה אתה שותה יין? כיוון שאתה מברך על היין, אתה... למה אתה שותה יין בכלל? לא, למה אתה שותה יין בכלל? בשביל מה אתה צריך את זה? אומר החינוך, בשביל מה? בשביל הקידוש. אל תברך על היין, תגיד קידוש וגמרנו. איך אני אגיד קידוש? מה, בלי יין. לא. בלי יין, לא. מה אתה צריך לברך על היין? אל תברך על יין. למה אתה מברך על היין? בדיוק. אומר החינוך, מה זה, שאלה של החינוך, לא שאלה שלי. לא, אתה יכול על... מה, יעקב, זה לא שאלה שלי, החינוך שואל את זה. אתה יכול בלי יין על הלחם? אני יכול להגיד רק, בלי לחם, תעצה בלי לחם. לא, בלי יין. אתה יכול להתחדש על... זה שאין לך יין, אתה עושה לי לחם. מי שאין לו יין, מי שאין לך יין, אז יתירו על לחם. זה הכוונה שלי. שהברכה לא תהיה לי מטלה. לא, אבל המטרה היא יין. אתה צריך לשאות על יין. עומד החינוך, למה שותים יין? יין לא אוהב אותך יותר. אתה אמרת פה דברים על שבת. אז הוא רוצה שיותר, שלא תירדם שם. אבל זה לא מהתורה לשתות יין. אנשים טועים בזה. אנשים טועים בזה. זה לא מהתורה בכלל. זה אחד מהסמלים החשובים בכל מפגש חשוב. מרימים כוס יין. זאת אומרת, היין הוא מהווה איזשהו סמליות, איזשהו אקט. איזה אקט זה מהווה, איזה אקט. איזה אקט חשוב לקידוש. למה זה אקט חשוב? איזה אקט זה? מה לשתות יין? עכשיו אתה שותה. הסברתי עוד פעם. אני אומר לך. כשמפגשים בין חברים. מה זה שייך? מה זה שייך? תסביר, אתה לא מסביר לי למה זה. מה אני צריך את זה? לכן הברכה הזו על... לא, אבל מה אתה צריך את היין? החינוך אומר לך, למה אתה צריך את היין? מטרתו, רק רגע, לעורר את מה שאמרת, לעורר, יותר תחשוב טוב יותר על מה שאמרת. ככה אומר אחינו, מה זה לכבד? אתה מכבד את הבטן שלך, לא את האירוע הזה. מה אתה מכבד? את הבטן שאתה שותה את היין, את הפה שלך אתה מכבד, לא את הלום, איך אתה מכבד? איך אתה מכבד? כל דבר שקדושה הוא ביין. למה? אתה לא מסביר למה, למה? אבל אומר אחינו, עוד פעם, על קידוש, זה מעורר, אומר שהיין מעורר את הנפשות, זה המטרה כאילו. זה מעורר את הנפש. שתחשוב טוב על מה שאתה מדבר כאן. ככה, ככה אומר. עכשיו, ככה. ועשרה מאמרות נברא העולם. ולכן שאנחנו צריכים לדמות לקדוש ברוך הוא, צריכים להגיד כמה פסוקים על בריאת העולם. נכון. זה קידוש. וכמו שהוא אמר עכשיו, חשיבות למעמד של הקידוש, אז מוסיפים יין. למה אבל? זה נותן חשיבות. בידור מצווה.
אתה לא מסביר למה, אתה לא מסביר למה נותן חשיבות, זה אתה לא אומר, למה זה נותן חשיבות? כי יין זה יקר. למה? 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 יין זה יקר הרב. יין יקר, יש יין זול גם כן, תדע. בסדר, או, היין מעורר, זה מה שאומר החינוך, בקיצור, אתם לא חולקים ממה שאני אומר. הוא אומר, היין זה דבר דרבנן בכלל, זה לא, מהתורה הקידוש זה אמירת דברים, הנה הרמב״ם, בכניסתו וביציאתו. זהו, האמירה זה קידוש. אתה שותה יין להתעורר, שלא תירדם, שתחשוב יותר על הנפש. תבין, זה שיהיה דיין. מה שיש ביין... גם ויסקי עושה דבר. נכון, זה לא, לא, זה תקנו על יין, בסדר. ויין, ברגע שאתה מוזג את היין, נותן לו להתאברר ולושם אותו, הריח כבר משפיע על הנשמה. כי הריח שמחבר את הגוף לנשמה. אתה אומר חידוש, כשאתה מריח את היין, זה אני לא מכיר דבר כזה. לא הריח, הטעם של היין. מה אתה מריח יין? אתה מריח את היין, אתה שותה אותו. היננים מריחים. הם כן, אתה לא יינן אבל. אתה הולך להריח את היין. אבל אולי יסביר רבינו, מדוע בדור האחרון נכנסים לעניין הזה של מיץ ענבים. זה בכלל לא קשור. זה חילול הקידוש. נכון, נכון. החזון איש... לא מבין את זה. שמע, שמע, שיש... חילול. יש הרבה רבנים... מיץ אבנים... תשמע, שמע. זה לא קשור לעניין. יש הרבה רבנים פוסקים בליל הסדר לא לשתות מיץ ענבים. לא רוצים בחובה מה חוסר. הם פוסקים ככה. יש הרבה כאלה שאומרים, מיץ ענבים לא מעורר אותך. אתה יודע למה זה לא מעורר? אין שם אלכוהול. אני ניסיתי שירה אחת עם יין, אחרי השני כבר לא אכלתי. יש הרבה נגד מיצרים בליל הסדר. אני נגד היום, רק לא בליל הסדר. אני עוד לא הבנתי מה שהתחלת להגיד, שלמה מזכירים את השבת. הנה, אני הולך לפה, עכשיו אני עונה לך על זה. כמו שבליל הסדר, הנה התשובה, עכשיו אני אומר את התשובה. כמו שבליל הסדר אמרנו, המצווה היא לדבר, בקידוש המצווה היא גם כן לדבר. אמירה, אמירה, זה קראתי את הרמב״ם עכשיו. אמירה בכניסת השבת וביציאת השבת זה הבדלה. אתה צריך לדבר, זה לעשות קידוש. אז תבין, הרמב״ם בא ואומר, כמו שיש מצווה זכור לדבר בליל הסדר, אותו דבר, קידוש בשבת, זכור את יום השבת, זה לדבר דברים ביום השבת. וכי למה? לדבר דברים. לא, למה? למה, נו, למה? כי אדם הראשון, במקום לחכות, לשתות יין, לקדש בכניסת השבת, הוא הקדים. מה הקדים? מה? מה הוא הקדים? יש מנהג לטעום ממחלה שבת לפני שבת, באותו רוח הדברים. זה לא קידוש אבל, זה לא נוגע לקידוש. לא, לא, לא. אני אדבר על קידוש. זה קידוש. אני אדבר על קידוש עכשיו. זה שיש מידה ביתום, אני מדבר על הקידוש, אז זה צריך להיות בדברים. קודם כל, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ואת האדם הראשון כפי. באמת, תעזוב, זה לא נגיד עכשיו. אז אל תקלקל אתה, אתה צריך לתקן. וזה מה קידוש. זה זוהר, זוהר. לא זוהר. לא זוהר, זה מחשבת ישראל. לא קידשו אותו. לא, תשמע, אני הולך להסביר מה הקשר, זה פתחתי פה. מה הקשר שהרמב״ם אומר, זכור את השם, היום השם יצאתם ממצרים, כמו שנאמר, זכור את יום השבת. מה הוא רוצה משבת? אז אני עונה לך עכשיו תשובה. הסברתי שבליל הסדר המצווה היא לדבר, זה סיפור, לא סתם לזכור, נכון? וגם בשבת זה אותו דבר. כמו שנאמר, זכור את יום שבת, הראיתי לכם מה זה קידוש לפי הרמב״ם, גם כן אותו סיפור, להגיד דברים בכניסת השבת, גם כן לדבר. נכון? אז זה הקשר של הרמב״ם, לכן הוא אומר, שם זכור ופה זכור, שני הדברים האלה זה לדבר, אתה שומע? זה מאוד דומה לסיפור. גם בשבת זה כאילו כן סיפור. זהו. אז תבין פה את ההבדל. אז הנה, פינחתי את הרמב״ם, זה התכוונתי לעשות עכשיו. מה שאני רוצה להגיד לכם עוד הוספה אחת כאן. תראה. טוב, הכל טוב ואני אמרתי לכם טוב. מגיע שבת, אתה עושה קידוש, אתה מדבר, הכל טוב ויפה. בא הרמב״ן, תקשיב לרמב״ן, אומר, תשמע, נכון, כתוב זכור את יום השבת לקדשו, אתה עושה קידוש. אבל אומר הרמב״ם, כמו שיש מצווה בשבת לזכור את השבת, יש מצווה לזכור את השבת כל יום מימות השבוע, לא רק בשבת. זה מזכיר בדיוק כמו... היום יום ראשון בשבת. נכון, נכון, זה אומר הרמב״ם, רק רגע. זה מזכיר את פסח. אמרנו ככה, בפסח יש מצווה לספר ביציאת מצרים, אבל כל השנה יש מצווה לזכור את יציאת מצרים. אומר הרמב״ם, בשבת זה גם כן אותו דבר. בשבת יש מצווה לספר בה, זה הקידוש, לספר את העניין של קידוש של שבת, אבל יש מצווה לזכור את השבת כל השנה. אומר הרמב״ן מה שהוא אומר עכשיו,
לכן אומר הרמב"ן, תקנו בתפילה להגיד, היום יום ראשון בשבת, שני בשבת, מה אתם אומרים את זה? אתה מזכיר את שבת, מתי אתה מזכיר את שבת? כל יום אתה נזכר בשבת, נכון? ראשון בשבת, שני בשבת, אתה מזכיר את השבת כל הזמן. אז ממילא, אם אתה מזכיר את השבת כל השעה, אז יחל, המצווה הזאת חיה כל השנה. אתה אומר, עוד דבר שדומה לשבת, לפי הרמב"ן, שמה מצווה כל השנה לזכור, ובליל הסדר לספר, גם בשבת זה ככה. אומר הרמב"ן, מצווה בליל שבת לספר, כל השנה לזכור, כל יום ויום לזכור, נכון? בסדר? מה שכן, הפלא הוא שהרמב"ם, כאן הוא מביא את המצווה, למשל על שבת, שצריך לעשות קידוש בשבת. הרמב"ם לא מביא בהלכות שלו שמצווה לזכור את השבת כל השבוע. למה הוא לא מביא את זה בהלכות? למה הרמב"ם לא יביא? הרמב"ם, לפי הרמב"ם יש מצווה לזכור את השבת כל יום. למה זה לא מובא ברמב"ם? תפסוק הלכה. יש מצווה כל השבוע לזכור את השבת. בגלל זה קוראים שיר של יום. למה הרמב"ם מתעלם מזה? לא מביא את זה להלכה. למה? השבת הוא מביא להלכה, תקן. שפה הוא לא מביא להלכה את המצווה הזאת. אתה יודע מה, מה הסבר? יש כלל ברמב״ם, זה הייתי אחד כותב, שהרמב״ם, הספר שלו, ההלכות, הוא רק מביא מצוות מעשיות. אבל מצוות שהן תלויות במחשבה הוא לא מביא. הוא השמיט את זה. הרמב״ם אין דרכו שהוא מדבר על המצוות, הוא מביא מצוות שעושים, מקיים במעשה, באופן מעשי. זה ספר המצוות של הרמב״ם. כל המצוות שתלויות במחשבה, הרמב״ם לא מונה אותן. אז יכול להיות, מה שאני רוצה להגיד, שבאמת המצווה בשבת היא לדבר, אז יש לך דבר מעשי, אתה צריך לדבר, נכון? אבל כל השנה לזכור את השבת, זה במחשבה. זה לא חייב בדיבור להיות. זה לא דין של דיבור. בשבת דין של דיבור, זה רק בשבת. כל השנה אתה יכול לזכור את השבת. תקנו להגיד שיר של יום כדי שתיזכר בשבת. אבל זה לא דין של דיבור שם. לכן הרמב״ם זה יותר עניין של מחשבה, לכן הרמב״ם לא מביא את ה... אבל זה לא, אני חושב שאומר דברים, דוגמה כתוב שאם אדם נגיד רואה איזשהו מאכל טוב באמצע השבוע, אומר, הרי זה לשבת. נכון. זה יש זכירת של השבת, יש כל יום הזה שבוע. לא כתוב, בגלל לזכור את השבת, אלא תשמור את זה לכבוד שבת. נכון, אבל זה לא נקרא זכור את יום השבת. זכור את יום השבת זה שיר שלו, אתה אומר את זה יום ראשון בשבת, שני בשבת, אתה אומר את זה ככה בפה. רק אני אומר לך שהזכירה כל השנה, זה, אתה מבין, זה עניין של... טוב, אז זה פחות או יותר היסודות. אני רוצה להגיד משהו עכשיו על העניין הדיום על הקורונה הזאת, על המגפה שיש פה. אני שמעתי אחד, שמה, התפלאתי, תשימו לב, תבדקו מגפות שהיו בתורה ובתנך. גם בתנך היו מספר מקרים של מגפות. כל המגפות, הן קשורות לפרשיות השבוע שלנו. הן קשורות לבית המקדש או לכלים של בית המקדש. תראו, למשל דוגמה. בשבת שעברה היה פרשת כתיסה, נכון? קראנו מחצית השקל, נכון? מה זה מחצית השקל? תיתנו מחצית השקל לכפר עליכם לקורבנות ולא יהיה בכם נגף. כתוב בתורה ככה, עוד פעם. ברגע שתתרמו לבית המקדש, לקורבנות, תיפסק המגפה. כתוב בפרשה, כך כתוב בתורה, גמרנו. אז לתת צדקה מחצית השקל, זה עוצר מגפה, נקודה. עכשיו תשמע, בתורה עצמה, שהייתה פרשת קורח, מה קרה שם בפרשת קורח? קורח חלק על משה, נכון? אז העם בא בטענות לקורח, אתם העמדתם את עם השם. אז פרצה מגפה, התחילה מגפה בעם. אמר משה לאהרון, קח מהר את הקטורת. מה זה קטורת? הוא לקח מבית המקדש, מזבח הקטורת. קח את הקטורת, רוץ אליהם ותעשה שם את הקטורת, תתפסק למגפה. זה מה שכתוב בתורה. כן, אבל זה קבלה. לא, קבלה, כתוב בתורה. מה? לא קבלה, זה כתוב בתורה. כן, כי במדרש... רק תזרוק, עזוב מדרש. תדבר משם, לך תדבר משם. תגיד, מה כתוב בתורה? עזוב קרים לי, מה כתוב? קח את הקטורת. מאיפה הוא ידע את זה? אהרון עצר את המגפה עם הקטורת. נכון? עכשיו אני רק טוען שהכתובת זה כלי של בית המקדש. הלכת בצעת את המגפה, הלאה. עכשיו תשאר, אז זה לקרוא, זה לקרוא. הוא חלק על הכהונה, הוא חלק על הכהונה. בסדר, אבל הכתובת, מה עצר את המגפה שם? הכתובת. זה מה שעצר את המגפה. אבל אני לא יודע, גם המחלוקת זה... מה עצר, תגיד לי על זה, מה עצר את המגפה? הכתובת, מה זה כתובת? זה המזבח שמעלים את הכתובת. אבל רגע, שנייה אחת.
אולי זה שהמחצית השקל, זה היה במקום לספור את האנשים. לא, הרי כתוב בתורה לא יהיה נגד, לא יהיה נגד, כתוב בתורה. זה יעצור את המגפה. בגלל זה, זה קשור לספירה. לא משנה, נתת מחצית השקל, עצר את המגפה. זה עוצר את המגפה. כופר נפש, כמו ביום. אתה חלוק על התורה, זה עוצר המגפה, לא יהיה נגד. עכשיו תשמע, גם ככה אותו סיפור. רגע, וגם בסוף קורח עם הסיפור של הקנאה של פנחס, שבסוף הוא עם אמא אחר, ובסוף גם יצר את זה מגפה. רגע, אני הולך עוד מגפות, תדלוק עכשיו, אני קופץ לרגל התנה. תשמע טוב, דבר מעניין, הכל כתוב לבית המקדש. כתוב שאהרון בית השם נפל מידי הפלישתים. תראה בשמואל ב', בסביבות הסיפור הזה, אהרון, הפלישתים תפסו את אהרון, נשבע. זה היה אצלם, פתאום באה מגפה שם על הפלישתים. אז הם החזירו מהר את אהרון לעם ישראל, לאנשי בית שמש. החזירו את אהרון מהר, הגיעה מגפה, הם החזירו את אהרון, הגיעה להם מגפה. הם החזירו את אהרון לבני ישראל, ואז שבני ישראל הגיע לבית שמש, גם על היהודים הייתה מגפה. שואלת הגמרא, למה הייתה מגפה על היהודים? מה קרה? קיבלו את אהרון מחדש. לא, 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 למה הייתה מגפה על היהודים? אומרת הגמרא, בגלל שהם לא עשו מאמצים לבד לדרוש את אהרון מהפלישתים. הקדוש ברוך הוא הביא מגפה על הפלישתים, והחזירו את אהרון. למה אתם לא התאמצתם להחזיר את אהרון אליכם? בגלל זה הייתה מגפה. שמעת? עוד פעם, למה המגפה באה? בגלל שאהרון, אהרון העדות, זה קשור לבית המקדש. לא התאמצת בכלל להחזיר את אהרון. אז מה קרה? אתה מבין? תשמע, בימי דוד, כתוב גם בתנ״ך, הייתה מגיפה גדולה, מתו 70,000 איש, כתוב בתנ״ך, נכון? והמגיפה, עכשיו כתוב שאיך דוד עצר את המגיפה, תראה בסוף הסיפור שם, על ידי זה שהוא בנה מזבח והקריב קורבן, על ידי זה נעצרה מגיפה, כך כתוב בתנ״ך. עוד פעם, הוא עשה פעולה של בית המקדש. כן, הוא בנה שם מזבח. מי בנה? דוד, אז נצרה מגפה. תראה, בעתיד לבוא, אתה קורא את ההפטרה של חג הסוכות, כתוב ככה, שלעתיד לבוא כולם יעלו להר בית השם, גם הגויים, יבואו להר בית השם בחג הסוכות, כתוב בנביא, והעם אשר לא יעלה, אני אביא עליו מגפה. עוד פעם, זה ההפטרה של חג הסוכות. מי שלא יעלה מהעמים עכשיו, תבוא עליו מגפה. למה תבוא עליו? אתה לא עלית להר בית השם. עוד פעם, מה שמושך, מה שמונע את המגפה זה לבוא להר בית השם, הכל סביב המקדש כאן, תראי, יש פרשת. כי בתפילה יתערן לכל העמים. נכון. מי שלא בא... הר בית השם, שימשכו להר בית השם, ייפסקו המגפות. תאמין לי, אני חושב עם הסינים האלה, שהם כופרים גדולים כנראה, במה הם מאמינים, אני לא יודע. אבל הם לא מאמינים בלך, לא מאמינים בכלום. שהם יתחילו להתעורר ויבינו שיש אל לעולם, תבין, ככה יצא בעתיד לבוא. אז יצרו מגפות, הכל צריך או מושך אותך לבית המקדש, או מושך את כל העמים להר בית השם. ככה זה יוצא. זה שמעתי עם הרב ישראל אריאל, ראש מכון המקדש. אז זהו, יהי רצון, תעצר המגפה. בזכות לימוד התורה, תעצר המגפה. הנה עכשיו מה שקורה עם הקורונה. מישהו שלח...